Today is a once in a lifetime day. The greatest gift that Hashem gave the world is the Torah. Today, this yeshiva has the merit of having a living Sefer Torah walking between us, visiting us. It is a tremendous kavod, tremendous honor to have the great Rishon LeZion, the Rav HaRashi, Harav HaGoen, Harav Yitzhak Yosef, visit our yeshiva. Baruch Elokeinu Shebara'anu Lichvodo, Yitzilanu Min HaTo'im, תלמידות יקרות, אתם זכיתם ללמוד במוסד הזה, מוסד שכולו תורה, שכם וראשי חלקכם. יש לכם זכות, לא כל אחד זוכה לבוא ללמוד תורה במקומות כאלו. תשמחו על הזכות שיש לכם, ותשמחו כל יום. ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו, כמה תשמחו. אתה בחרתנו מכל העמים. אני רוצה לברך אתכם, תעלו מעלה מעלה, בתורה, במצוות. יראת שמיים, יהיו גדולי תורה ומורי הוראות בישראל. תלמידים יקרים וחביבים, יש הרבה בתי ספר, לא יודעים תורה, שום דבר, כמו כל הגויים. אתם זכיתם ללמוד תורה, ואתם יודעים שאנחנו עם ישראל, העיקר שלנו זה התורה הקדושה, ובהם נהגה יומם ולילה. תשאפו, שיהיה לכם רצון. כל אחד יגיד, אני אהיה גדול הדור, אני אדע הרבה הרבה תורה, אני אפיץ תורה בישראל. יהיה לכם שאיפות, תצליחו. אין דבר עומד בפני הרצון. אני מברך כל התלמידים היקרים, שיהיה רצון שיעלו מעלה מעלה בתורה, ביראת שמיים, והיה שמכם כשם הגדולים אשר בארץ, ישראל אשר בחי פער. נזכה כולנו לגאולה שלמה. אני גם מברך את כל הרבנים שעומדים אחרי המקום הקדוש הזה, שהכי גאולם התלמידים, שיעשו עוד כהנה וכהנה, עד שכבר לא יהיה מקום. מקום הזה, ויצטרכו עוד לעמוד לעוד מקומות. ופוצו מענותיכם חוצה. תזכו להגדיל תורה ולהדירה, ונזכה לגאולה שלמה, עם הרב בימינו, אמן ואמן.